הנה חזרתי, מה השאלה? אם זה מתוך הספר אלוהים מבקש את האדם? לא, זה מתוך הספר, התורגם לעברית בתור התפילה. אוקיי, תודה. רגע, בואו נראה אם אני יכול לשתף. אכן, אם אני יכול לשתף. אז הטקסט הראשון, קודם כל, מי שלא יודע, אברהם ישוע אשל נולד ב-1907 בוורשה, ונפטר ב-1972 בניו יורק. הוא מוכר מאוד בקרב יהודי ארצות הברית, לנוכח הקשר הקרוב שלו עם מרטין לותר קינג, המנהיג של המאבק למען זכויות השחורים, מנהיג שהוא גם גייס, אשל עצמו גייס את מרטין לותר קינג למאבק נגד מלחמת וייטנאם. התמונה שלהם צועדים ביחד בסלמה, התמונה שלהם צועדים ביחד בסלמה ב-1965, היא הפכה לתמונה מייצגת עבור יהודי ארצות הברית, ובהקשר הזה גם אשל דיבר על הרגליים שלו שהתפללו, כן? גם בהקשר המפורסם ביותר של המאבק החברתי שלו, של המאבק למען זכויות האפרו-אמריקאים בארצות הברית, החוויה של אשל הייתה חוויה של תפילה. אנחנו נמצאים עכשיו ממש יום לפני יום מרטין לותר קינג בארצות הברית, השנה הוא מצוין ב-17 לינואר, וכן, אנחנו 5 ימים לאחר יום הולדתו הלועזי של אשל, באמת עבור יהודי ארצות הברית זה שבוע ככה משמעותי להעלאת זכרם של שני האישים, וחידוש המחויבות למאבק, לערכים שהם הותירו אחריהם. אני רוצה באמת להתחיל מטקסט, אבל פחות מוכר של אשל בהקשר של התפילה, טקסט שהוא אמר בריאיון ל-NBC כמה שבועות לפני שהוא נפטר. כך הוא ציין שם, איך אוכל להתפלל כאשר את מצפוני מייסר את המודעות שיש לי אחריות משותפת למותם של אנשים חפים מפשע בווייטנאם. כן? למה יש לו אחריות משותפת למותם של אנשים חפים מפשע מווייטנאם? בווייטנאם אשל הגדיר שבמדינה דמוקרטית, בחברה חופשית, יש מעט אשמים, אבל כולם אחראים. כלומר, אנחנו חברה דמוקרטית, אז מה שהמדינה עושה בשמנו, גם אם הצבענו למפלגות מיעוט, עדיין יש לנו כאן אחריות משותפת, ואם יש לו, לאשל, אחריות משותפת לפשעי מלחמה שארצות הברית ביצעה בווייטנאם, לדעתו, אז הוא לא מסוגל להתפלל. מה לכאורה הקשר בין תפילה לבין עשייה, לבין פשע מלחמה? זה של מיד נסביר שם, אני חושב שזה מובן מאליו, אבל כן, קין, אחרי שקין רוצח את הבל, הקדוש ברוך הוא פונה אליו, ואומר לו, כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. אין רצח, הוא היפוכה הגמור של העמידה לפני השם. הקדוש ברוך הוא מי שמאמין באדם, מי שצלם אלוהים קיים בכל אדם, ואיך אפשר לפנות אליו ובו זמנית, סליחה, אני עוד בסוף ימי מחלת הקורונה, ואיך אפשר בו זמנית לפנות אל הקדוש ברוך הוא ולפגוע באנשים חפים מפשע, באנשים שנבראו בצלם אלוהים. כן, זו סתירה מיני ובי. בטקסט קצת שונה, אשל דיבר שוב על הקושי שלו להתפלל. זה טקסט מנאום שהוא נשא ב-69 במילווקי, נאום בכנס בין דתי. האמת שזה יותר כנס נוצרי, שהזמינו אותו ככה להציג איזושהי עמדה יהודית בהקשר שבו הם עסקו, ואשל
עסק בנאום שלו בעיקר בתפילה, וכך הוא אמר להם: אלוהים נסתר והאדם מתריס. אלוהים צפון במסתורים, חבוי במעמקים. תפילה היא תחינה לאלוהים לעלות ולבוא מן המעמקים. ממעמקים קראתי חיה. אני מתפלל מפני שאלוהים נע ונד, מפני שהשכינה חסרת בית, הומלס. אני מתפלל מפני שאלוהים בגלות. אני מתפלל מפני שאני מסרב להתייאש. אני מתפלל מפני שאני לא מסוגל להתפלל. כן, אשל מצהיר פה על הקושי שלו להתפלל, זה ממש באותם שנים של מלחמת וייטנאם, אבל על זה שהוא מתפלל כיוון שהוא לא מסוגל להתפלל. יש לו תחושה קשה של היעדר אלוהים, של הסתר פנים, של גלות השכינה, אבל זה בדיוק מקור הדחף שלו להתפלל. הוא רוצה שאלוהים, כן, יעלה מן המעמקים. זו דרשה מאוד יפה על הפסוק ממעמקים קראתי חיה. בדרך כלל, כן, הכוונה הפשוטה של הפסוק זה שהמתפלל נמצא במעמקים. מתוך המצוקה שלי אני קורא לאלוהים שיבוא להושיע אותי, אבל האשל דורש את זה הפוך. כן, אני מרגיש שאתה, הקדוש ברוך הוא, נמצא במעמקים, ואני קורא לך, צא מן המעמקים, הקדוש ברוך הוא, היכן אתה? כן, תפילה לפעמים נובעת דווקא מתחושת היעדר אלוהים. כן, יש פה התמודדות פרדוקסלית עם הקושי לחוש את הנוכחות של אלוהים, עם התחושה שהוא נעדר, אבל דווקא התחושה הזאת היא זאת שככה דוחפת את אשל להתפלל, אבל כן, זה כמו שראיתם בסוגריים המרובעות, זה היה נאומו האחרון לפני התקף הלב הראשון, שהוא חווה מיד בטיסה חזרה מהכנס. אפשר להבין שזה לא היו דיבורים באוויר, באמת חי בתחושה מאוד מאוד קשה. זו גם הייתה מלחמת וייטנאם, זה גם היה הרצח של מרטין לותר קינג, שאירע מיד כמה חודשים לפני כן, וכל התחושות האלה גרמו לאשל להתקף לב. כן, יש קשר בין תפילה לבין לב, בין תפילה לבין התקף לב. אבל אשל דיבר על זה גם בסיפור שהוא סיפר בשם אבא שלו. לא ציינתי עדיין שאשל נולד להיות רבי של חסידים. כן, איך נולדים בוורשה ב-1907 להיות רבי של חסידים? כיוון שאבא שלו היה אדמו"ר, אבא שלו היה אדמו"ר כיוון שסבא שלו היה אדמו"ר, וסבא שלו היה אדמו"ר בגלל שסבא רבא שלו היה אדמו"ר. כן, הוא דור שביעי בן אחר בן, בן אחרי בן וגם אחרי בת, כן, יש הרבה, מהרבה כיוונים לכמעט כל המנהיגים החשובים של החסידות. אשל אפילו התחיל לכהן כסוג של אדמו"ר ינוקה, כיוון שאבא שלו נפטר קצת לפני יום הולדתו העשירי. אבא שלו נפטר ממגפה שהייתה בזמן מלחמת העולם הראשונה בוורשה, אולי זאת השפעת הספרדית, אינני יודע. כן, זאת התקופה. בכל אופן, אין לאשל הרבה ציטוטים מאבא שלו. כן, הוא נפטר כשהיה בן 9, וכמה שילד זוכר. כן, אבל זה אני חושב הטקסט הארוך ביותר, בין היחידים שהוא מצטט מאבא שלו. אבי, אני מצטער שאני ככה עם קול חלש וקצת צרוד. למזלנו ההרצאה לא אתמול או שלשום, כי אז בכלל לא הייתי... אבל תנצל אותנו, אולי יש מישהו שמוכן לקרוא במקומך, חבל שתבזבז את הקול שלך. תודה, תודה.
לא, נראה לי אני אקרא, ככה יהיה לי תירוץ. אבי נהג לספר לי סיפור על סבינו. את יודעת מה? אני מקבל את הצעתך, אורית. אם יש פה מישהו שיודע לקרוא ככה יפה... אני מוכן, דרור. כן, בבקשה, רותם, בבקשה. אבי נהג לספר לי סיפור על סבנו, האוהב ישראל. הרבי מאפתא נשאל על ידי צדיקים רבים אחרים, איך זה קורה שתפילותיך תמיד מתקבלות, ואילו תפילותינו אינן מתקבלות? השיב להם הרבי את התשובה הבאה. תראו, כל אימת שאיזשהו יהודי בא אליי, שופך את ליבו ומספר לי על ייסוריו וסבלו, יש בי כאלו רחמים כלפיו, עד כי חור קטן נוצר בלבי. כיוון ששמעתי והקשבתי ליהודים רבים מאוד, עם בעיותיהם וצרותיהם, יש חורים רבים מאוד בלבי. אני יהודי זקן, וכשאני מתחיל להתפלל, אני לוקח את ליבי ומניח אותו לפני אלוהים. הוא רואה את הלב השבור הזה, חורים כה רבים, קרעים כה רבים, מתמלא רחמים על ליבי ומקשיב לי. הוא מקשיב לתפילותיי. תודה רבה. נו, אולי אני אקח אותך כמקריא קבוע לכל ה... בכל אופן, כן, זה טקסט נורא, אני חושב, רגיש, נורא כאוב. מהי תפילה? הסבא הגדול של אשל, שהוא נקרא על שמו, מסביר לחסידים, תפילה זה להניח את הלב שלך לפני הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יראה את לבך, ויש תפילות שעובדות ויש תפילות שלא עובדות. תפילות שעובדות הן תפילות שבהן, כן, הקדוש ברוך הוא רואה לב שבור. ולמה ליבו של סבא של אשל, הסבא הגדול, כן, זה סבא של סבא שלו, למה ליבו כל כך שבור? כיוון שהוא נשבר נוכח הלבבות השבורים של היהודים האחרים. כן, הוא לא רק סבל מייסוריו שלו, הוא סבל גם מייסורים של הרבה יהודים שסיפרו לו אותם. והנה נראה כך תפילה מתרחשת. הלב של הקדוש ברוך הוא נשבר נוכח הלב של המתפלל. כן? אני כן לא יודע מה זה אומר תפילה עובדת, אבל לפחות כך היא מתרחשת, כן? תפילה, לפי הטקסט הזה, היא קודם כל לא מצב שאתה, אני יודע מה, צועק חזק, או אומר את הטקסט הנכון, או מצליח לכוון בדיוק למילים. תפילה היא רגע אינטימי בין אלוהים לאדם, רגע שבו הלב של הקדוש ברוך הוא נפתח ללב של האדם שלפניו. אבל באמת פתיחות כזאת ואינטימיות כזאת, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, כך מסביר הרבי לחסידיו, תלוי בקשר שבינינו. כן? מי שליבו אטום לצרותיהם של בני אדם, אז כשהוא יתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יראה לב אטום. כן? ליבו של הקדוש ברוך הוא לא נפתח כשהוא רואה לב אטום. מי שליבם פתוח לצרותיהם של אנשים אחרים, אז כן, כיוון שיש להם אינטימיות ואכפתיות ורגישות לאנשים אחרים, אז גם נוצרת להם כזאת אינטימיות ואכפתיות, כן, של הקדוש ברוך הוא כלפיהם. הם חווים, או לנסח את זה אחרת, כמו במידה שאתה מצליח להתעלות על עצמך ולחוות את ליבו של האדם שלפניך, כך אתה מצליח להתעלות על עצמך ולהרגיש איך הקדוש ברוך הוא חווה את הלב שלך. כן? זה המסר של הסיפור, זה המסר המרכזי שאשל נושא מאבא שלו. בכל אופן, כמו שאמרתי, אבא שלו נפטר, וכך
כך הראה לאשל עוד קרע יסודי עמוק בתוך הלב. אולי זה הקרע המכונן של ההגות שלו. כן, בוא נקרא את הקטע. מישהו אחר רוצה להקריא, או שנמנה את רותם למקריא הקבוע? רותם, בבקשה, קדימה. בן 9. בן 9 הייתי, כאשר נוכחותו של רבי מנחם מדל מקוצק נכנסה לחיי. מיני אז הוא נותר עבורי בן לוויה, מתמיד ואתגר שאינו חדל. שנים לאחר מכן הכרתי בכך, שבהיותי מודרך הן על ידי הבעל שם טוב והן על ידי הקוצקאי, נשיתי לשני כוחות לנהל מאבק בתוכי. האם היה זה טוב לחיות עם לב אדם הנקרא בין שמחת מז'יבוז' וחרדת קוצק? לא הייתה לי ברירה. ליבי היה במז'יבוז', מוחי היה בקוצק. תודה. זה כנראה אחד הטקסטים האחרונים שאשל כתב בחייו. זה מתוך המבוא לספר שלו, Passion for Truth, שהוא כתב אל הרבי מקוצק. הוא מסר לדפוס 2-3 לפני שהוא נפטר. וכידוע, את המבוא כותבים בסוף. אז זה ממש כנראה אחד הטקסטים האחרונים שהוא כתב. טקסט שבו הוא מתוודה על הלב השבור שלו, לב שבאמת נובע מפתיחות לשני אנשים שנאבקים ביניהם על ליבו. שנזכיר פה שתי דמויות חשובות בתולדות החסידות, הבעל שם טוב, שממנו נבעה התנועה, אדם שראה את אלוהים בכל מקום, בכל אדם, בכל יצור חי, בטבע, לבין הרבי מקוצק, הקוצקאי, שבעצם הוביל מרד נגד המסר הבסיסי הזה של החסידות, וטען שהערך העליון לא צריך להיות אהבה, תחושה של נוכחות אלוהים, אלא הערך העליון שאמור להניע את החסידות צריך להיות תחושת ההיעדר של אלוהים. כן, הניסיון להתעלות, לא התחושה הפשוטה שהוא כאן, אלא התעלות אל התחושה הלא מובנת מאליה, שנוצר לרגע איזה קשר עם הקדוש ברוך הוא. כן, הם שניהם, הדבר המרכזי שהדריך אותם היה הניסיון לקשר עם הקדוש ברוך הוא, ומהי תפילה, אם לא קשר. כן, יש כאלה שיגידו שתפילה היא קיומה של הלכה מסוימת. תפילה היא אמירת מילים מסוימות, אבל הבעל שם טוב אמר לא. תפילה היא קודם כל קשר עם הקדוש ברוך הוא. ואם אתה לא יכול להגיע אל הקשר הזה באמצעות הטקסט הזה ובשעה הזאת, אז תלך ב-12 בצהריים ליער ותצעק תת אבא, וזאת תהיה תפילת שחרית שלך. אז נראה אז זוהי תפילה לפי הבעל שם טוב, אבל הרבי מקוצק טען להפך, שהתפילה הגדולה ביותר היא השתיקה. אולי מכירים את זה מאיזה ניסוח, כן, באיזה שיר ישראלי, אין דממה גדולה מהשתיקה, משהו כזה. איך זה הולך? אין זעקה גדולה מהדממה, אינני זוכר בדיוק. אז כן, אצל הרבי מקוצק לא, הקדוש ברוך הוא כל כך חסר, והשתיקה נוכח ההיעדר שלו היא בסוף התפילה הגדולה ביותר. אז שני האנשים האלה מנהלים מאבק על נשמתו של אשל, מאבק שבא לידי ביטוי בין אבא שלו, שהיה אדמו"ר מהסוג של הבעל שם טוב, לדוד שלו, שנכנס לחייו אחרי שאבא שלו נפטר, והיה טיפוס קוצקאי. אגב, גם הדוד הזה נפטר מהתקף לב. היה להם במשפחה משום מה מחלות לב. בכל אופן, אז כך אשל, הנער, חש מאבק בנשמתו, וכנראה המאבק הזה הוא אחת הסיבות המרכזיות לכך שהוא עזב את הייעוד שלו ולא התמנה להיות אדמו"ר,
כנראה שזו גם הסיבה לביטול שידוך שנועד לו כשהוא היה בן 15, כן, בשביל להיות אדמו"ר צריך קודם כל להיות נשוי, השידוך בוטל, בחורה ואשל, היא הייתה בדודה שלו, שניהם עזבו את הבתים שלהם בעקבות המשבר, אשל גזר את הפאות, ארז את השטריימל, שם את הכיפה בכיס ונסע לווילנה, להשלים בגרויות בתיכון יהודי חילוני, ואחר כך הגיע לברלין. בווילנה הוא הצטרף לחבורה של משוררים צעירים, כמעט כולם כבר היו חילוניים, וב-1933 הוא פרסם ספר שירים שלו ביידיש. את הספר הוא כמובן כבר לא יכל לפרסם בגרמניה בתור יהודי, אז הוא נסע לפולין בחזרה כדי לפרסם את הספר ביידיש. הנה כמה שורות מתוך הספר, שוב על התחושה הזאת של היעדר אלוהים ואיך היא משפיעה על הלב. אני אקרא, זה כמה שורות קצרות. יש לי אחריות כלפיך גם אני, ותביעה כלפיך. ארגש, כמוני, שאם לא כן, אשוטט לכל עבר ואצרח, שאלוהים שכח את ליבו אצלי. כן, זה שורות מאוד פרדוקסליות של בחור צעיר, כן, הוא עוד לא יודע כאן שהוא יהיה פילוסוף, סטודנט צעיר, הספר פורסם כשהוא היה בן 25-6, חלק מהשירים כבר נכתבו לפני כן, בעשור הקודם. בכל אופן, כנראה שהשיר הזה הוא שיר מאוחר יחסית, והוא קשור לעליית הנאצים בגרמניה. כן, אנחנו ב-1933, ואשל מרגיש שאלוהים כבר לא מרגיש. יש פה ניסוחים מאוד פרדוקסליים, כן? אלוהים שכח את ליבו אצלי. כן, הסיבה שאני מרגיש, היכולת שלי להרגיש, היא כי הלב של אלוהים אצלי. אני מרגיש את מה שהקדוש ברוך הוא היה אמור להרגיש. כן? זה לא בדיוק תחושה אין אלוהים, זו תחושה פרדוקסלית. כן, כמו שאברהם אבינו מול סדום אמר, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. הרי אתה, הקדוש ברוך הוא, לימדת אותי מהו צדק. איך יכול להיות שאתה פועל בחוסר צדק? כך אברהם יהושע אשל זועק לקדוש ברוך הוא כסטודנט צעיר, איך יכול להיות הקדוש ברוך הוא? אתה לימדת אותי להרגיש, איך יכול להיות שאתה כבר לא מרגיש? כן, וזה עוד לפני השואה, כן, זה רק נוכח עליית הפשיזם בגרמניה, כבר, וגם לא השל הפילוסוף, כן, של ארצות הברית, זה נער מבית חסידי שלמד להרגיש, כמו שהקדוש ברוך הוא מרגיש, ופתאום מרגיש שרק הוא מרגיש, מה שהקדוש ברוך הוא היה אמור להרגיש, כן? אני מדבר פה שוב לא על תפילה במובן הצער, אלא על תפילה קודם כל כקשר עם הקדוש ברוך הוא והתחושות הפרדוקסליות של סביב העניין. השורות הבאות הן עוד קטע משיר, זה ממש מ-1933, רותם אולי תקרא, אני באמת הקול שלי, לא ידעתי, זה השיעור הראשון שאני מעביר מאז שאני ככה הרגשתי כל כך לא טוב בימים האחרונים, ולא ידעתי שצריך גם קול בשביל. טוב, דרור, הכל טוב. כן, רותם, קדימה. קדימה. נראה איך אתה מקריא שירה, זה אתגר אחר. לך קצת קדימה, שאני אראה תמיד את השורות, כן, תודה. לילה, שא דברך, של מי הקינה, של מי התוגות שהרוח שורקת לאוזנינו, להפריע את מנוחתנו, לנקוב את ליבנו. לרגליו של סולם המדרגות האפל, אי שם ברחבי החצר, הם אוספים עתה את השיערים
את השיריים העקובים מדם, את גופת המתאבד. ובאוויר, ללא הפסק, נשמעת זעקתו האחרונה. לא אסלח לכם על כאבי. כולנו עבדנו את אלוהים, שכוחי אל, אך לעתים מכל חלון, כאילו מן הגרדום, באה הזעקה המרטיטה, המעוררת, הטובעת. לא אחדל מלהושיט אלפי ידיים מתחננות אליכם. אתם, המיליונים, מדוע אינכם עוזרים? תודה רבה. כן, זה שיר קשה. שיר עמוק מאוד, חזק. כן, כן. וגם נוקב, כבד. כן, של המשורר ככה, אני מדמיין מול עיניו את הרוח כמו קינה, ורואה ומראה תמונה של מישהו שהתאבד אחרי שהוא קפץ מהגג. ואוספים את השיריים, כן, שיריים זה מונח חסידי, טעון, כן, שיריים זה מה שהרבא מחלק, פטיש, כן, כשחסיד משתמש במילה שיריים זה שימוש קשה, ופתאום אתה קולט שזה שיריים של מישהו שהתאבד. אבל עדיין כאילו שומעים את מה שהוא צעק לפני שהוא קפץ מהגג. מסתבר שהוא התאבד מבדידות. הוא סבל מכאב, אבל המיליונים, כלומר אנחנו, לא עזרנו לו. אז לכן הוא קפץ. אז זה כמובן, קודם כל עדות לתחושות מאוד מאוד קשות של המשורר עצמו, כן, של הסטודנט בין ה-25 בברלין. הוא גזר את הפאות, הוא עזב את הבית, הוא עזב את הייעוד להיות אדמו"ר, ונסע לברלין ללמוד פילוסופיה באוניברסיטה. פתאום העולם משתגע. אז בשביל מה היה כל המסע? ואולי יש לו עצמו תחושות אובדניות, כן? זו תופעה מוכרת מהתקופה הזאת. ובכלל ממצבים כאלה קיצוניים. אבל עדיין אני חושב שהשיר פתוח לפרשנויות נוספות. זאת אומרת, נראה שהוא מתאר תמונה של מישהו שכבר התאבד, ומי הוא אותו אחד? התאבד ככה בגלל... אולי אם זה 1933, אולי זה גם העניין הזה של המקום, גרמניה, עליית השלטון הנאצי. כן, ודאי. אבל השאלה, מי התאבד כאן? את מי הוא מתאר? מי התאבד ב-1933? יש לכם אולי איזה רעיון? למי הוא מתכוון? אולי הוא מתכוון לתרבות בכללי, כי הוא דיבר על זה שהוא היה באיזושהי הצגה, אם אני לא טועה, נכון? וכולם נעמדו שם, ושם כן. היה לו שבר תרבות גדול מאוד. כן, והוא אולי גם, כי... סליחה רק, הוא גם מציין פה לנקוב את ליבנו, זאת אומרת, זה מחבר אותי חזרה לסיפור של אבי הנהג לספר, ועוד דבר קטן, אני פשוט לא יודעת מתי מדברים פה, אז אם כבר התפרצתי. כן, בסדר גמור, לא, אני שאלתי, אפשר, כן. אז לטעמי התמונה שהוא אומר, אני לא כל כך הבנתי את המשפט אלוהים נפטר והאדם מתריס, זאת אומרת, יש פה משהו שאני לא כל כך מבינה, אבל אלוהים צפון במסתורין וחבוי במעמקים, לי עלתה תמונה שזה במסתורין והמעמקים שלי, זאת אומרת שכשאני רוצה לשאת תפילה באמת, זה מגיע ממקומות שאין לי שליטה עליהם, זאת אומרת, זה לא שאני נוסעת בתל אביב ואומרת, אלוהים, תסדר לי חנייה, אני אצום ביום כיפור, אני מבטיחה, כן? זה סתם דוגמה טיפשית. אבל באמת כשאני חשה, אצלי לפחות, שהמסתורים והמעמקים, זה לא שאלוהים נמצא במעמקים, באדמה, הוא נמצא אצלי במקומות כל כך עמוקים, אולי בנימי הנימים, שבאמת צריך הרבה כוח וחורים בלב כדי להעלות אותו משם.
תודה, תודה אורית. לאמירות מקיפות ושאלות עקרוניות, אני אפתח ככה את הדקות האחרונות, בסדר? אבל עכשיו אני רוצה רגע רק להתרכז באמת בנקיבת הלב הזאת, כן? פתחתי לאפשרויות עכשיו של תשובה, כי אני מתלבט אם להעיז להגיד בעצמי, וקיוויתי שמישהו אחר יגיד, שאולי נרגיש פה שהקדוש ברוך הוא בעצמו כביכול התאבד. כן? זה גם הייתה תופעה אז בגרמניה, עם כל האכזבה של העלייה של שוויון. כן, הזכרתי שהייתה... הזכרתי את זה, אבל אני חושב שהרמזים פה, כן, על מישהו שמושיט אלפי ידיים, כן, מישהו שקורא למיליונים לעזור לו, זה שאנחנו עובדים את אלוהים שכוחי אל, כן, אני חושב שלאשל יש תחושה קשה, זה מתחבר כמובן לשורות של השיר הקודם, שהקדוש ברוך הוא פשוט נעלם. יש המון אנשים שזה קרה להם אחרי השואה, אבל הנה עדות לאדם שזה קרה לו כבר עם עליית הנאצים לשלטון. כבר עם עליית הנאצים לשלטון, אני חושב שאשל רומז פה על אובדן אמונה עמוק שקרה לו, אבל זה לא אובדן אמונה במובן באמת של ההוכחה, כן? זה לא שהייתה לו הוכחה לקיומו של הקדוש ברוך הוא ועכשיו אין לו, אלא באמת תחושת היעדר נוכחות. כלומר, הייתה לו תחושה, הוא נולד, הוא גדל עם התחושה שהקדוש ברוך הוא רואה אותו, מלווה אותו, נוכח בכל מקום, והנה מה קורה לעולם. זה עולם נעדר אלוהים. כן, והוא ביטא את התחושה הפרדוקסלית הזאת, בציור הזה שהקדוש ברוך הוא התאבד. כן, אבל שוב, התחושה הפרדוקסלית הזאת היא בדיוק דוחפת אותו לתפילה. כן? יש אנשים שמתפללים כשהם במצוקה, אשל מתחיל להתפלל כשהוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא במצוקה קיצונית. כן. אז אני חושב כן. מה שמחזק אולי את הדבר הזה זה הדימוי של הסולם, כאילו סולם יעקב שמגיע השמיימה, אבל מצד שני, אם לוקחים את הכיוון הזה, הדימוי הוא מאוד נוצרי. כאילו, על האל שמת ולא אסלח על הכאב, לא יודע אם בכוונה, לפי דעתך זה מתכתב עם זה. נראה לי קצת בעייתי, אבל כן, מתבקש. כן, הדיבורים על תחושת הסתר פנים קשה נמצאים כבר בתנ"ך, כן? יש פרקי תנ"ך שכתוב למה, כן, תישן לנצח, כן? אני זוכר איזה תהילים משהו, לא זוכר, מזמור על תחושת הסתר פנים, עם דיבור על זה שהקדוש ברוך הוא נרדם לנצח, כן? זה לא ממש מוות, אבל זה כבר לא רחוק. וכמובן, כל הרעיון של השכינה בגלות, כן? זה לא דיבור על המוות של הקדוש ברוך הוא, אבל זה נמצא גם במקורות חז"ל, כשאחד הדימויים הכי חריפים לזה, זה המדרש המפורסם שטיטוס, כשהוא נכנס לבית המקדש, הוא דוקר את הפרוכת ומבצבץ ממנה דם. כלומר, הרעיון הנוצרי הזה, אני חושב, הוא רעיון שנמצא גם בספרות חז"ל, ובמובן מסוים גם בתנ"ך. זו תחושה קודם כל אנושית, תחושת הסתר פנים קיצונית, שלפעמים בני אדם מתארים אותה, כן, תחושת ההסתר הפנים הקיצונית, כן, מה יותר קיצוני מהמוות כדי לתאר.
כן, זה לא כמו שכינה בגלות, אבל זה תיאורים מאוד חריפים, ואני חושב שהרעיון הנוצרי הזה בעצם צמח ממקורות שאפשר למצוא אותם גם ביהדות. אני לא חושב שאשל, כן, מושפע פה מרעיונות נוצריים, גם בגלל החינוך האנטי-נוצרי המאוד חריף שהוא קיבל בגיל צעיר, וגם בגלל, כמובן, גרמניה היא מדינה מאוד מאוד פרוטסטנטית, והוא לא בדיוק מרגיש שהם עוזרים לו שם. אני לא מרגיש שאצלו לפחות, במודעות שלו זה יתפתח מתוך הרעיון הנוצרי. אני מאמין שזה ניסוחים שמקצינים את הרעיון של השכינה בגלות. כן, כמו שראינו מקודם, שהוא מתאר את השכינה כהומלס. כן, אז בתור סטודנט צעיר אפשר לפעמים לכתוב דברים שכפילוסוף גדול אתה פחות מנסח בחדות, למרות שבפרק האחד לפני האחרון בספר על קוץ, גם ביידיש וגם באנגלית, שהוא כתב לפני מותו, שם יש לו שוב רמיזות מאוד חריפות לתחושות האלה בעקבות השואה. אז הנה כאן זה כבר ב-33. אנחנו רק חייבים להתקדם. הנה דוגמה לטקסט מתוך הפרק האחד לפני האחרון בספר על קוץ, שבו הוא מתאר תחושות כאלה. רותם תציל אותי. כן. להתראות. להתראות, כן. להתראות נוחות, שלום, שלווה. אמונה היא ראשיתם של הרחמים, רחמים על אלוהים. כאשר הלב מתפקע מהנחות הכאב של אלוהים, אז אנו נסערים מן המודעות שמעבר לכל האבסורדיות, קיימת משמעות, אמת, אהבה, הכאב עז כמוות, אכזרי כקבר. אך אולי יהיה זה בקבר מקום משכנה של האמת, שמותנו שלנו יאיץ במשהו את תחיית המתים. לפעמים אנחנו מוכרחים להאמין בו כנגד רצונו, להמשיך לשאת עדות, אף על פי שהוא גנז את עצמו. תודה. טוב, כאן זה כבר טקסט שעוסק באופן ישיר בשואה. בפרק האחד לפני האחרון בספר של אשל על קוץ, הספר שיצא בעברית הוא רק הכרך הראשון של הספר ביידיש, ואנחנו עכשיו ממש עומדים לסיים את הכרך השני, ומקווה שתוך חצי שנה הוא יצא לאור. אבל זה מתוך הפרק הלפני האחרון בספר באנגלית, אבל הפרק האחד לפני האחרון הוא מקביל. אז בפרק האחד לפני האחרון בשני הספרים האלה הוא בעצם נכנס לתוך החדר הנעול של הרבי מקוץ, כשנעל את עצמו שם למשך 20 שנה, ושואל את עצמו על מה הוא חשב שם 20 שנה, וטוען שהוא חשב שם על משמעות השואה. כמובן הרבי מקוץ נפטר ב-1859, הרבה לפני השואה, אבל זאת הדרך של אשל להתמודד באופן הכי מקיף ורציף עם השואה בהגות שלו, וכך הוא כותב שם בהתמודדות שלו עם משמעות השואה. כן, איפה אלוהים היה בשואה, אשל לא שואל את השאלה הזאת ככה, הוא שואל, הקדוש ברוך הוא, איפה היית בשואה? כן, הוא מפנה את השאלה ישירות אל הקדוש ברוך הוא, ומתמלא רחמים על הכאב שלו, על ההיעדר שלו. אבל כן, הכאב שלו כל כך עמוק, כמו מוות, הוא מרגיש בקבר, הוא מרגיש שהעולם מלא שקרים. הוא רומז פה למדרש, כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את האדם, המלאך של החסד אמר, תברא את בני האדם, הם עושים חסדים. והמלאך של האמת אמר, בני האדם הם שקרנים, אל תברא אותם. אז הקדוש ברוך הוא השליך את מלאך האמת, כן, קבר אותו, ועל הקבר שלו ברא את האדם. הקשיב למלאך החסד וגירש את מלאך האמת. אז
אז ככה אשל אומר, כן, אני מרגיש שהאמת בקבר, כן, איזה בני אדם שקרנים, איזו אנושות יצרת לנו, הקדוש ברוך הוא, אבל עדיין מאמין בתחיית המתים, כן? להאמין בו נגד רצונו, להמשיך לשאת עדות אף על פי שהוא גנז את עצמו. זה האתגר של האמונה בעקבות השואה לפי אשל. למרות תחושת הסתר הפנים הקיצונית, להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לחזור לחיים. כן? זה ניסוחים מאוד מאוד חריפים, אני חושב שהשואה מזמינה ניסוחים חריפים, וכאן באמת זה הניסוחים, אני חושב, הכי חריפים של אשל על הנושא. אז הנה שוב, תפילה לא כתוצאה מאמונה, אלא אמונה כתוצאה מתפילה. כלומר, הקדוש ברוך הוא, אתה כל כך חסר, אתה כל כך נהדר, איפה היית בשואה? זו תפילה, וזו תפילה שעשויה להחזיר את האמונה. כן, אז אלה הם ניסוחים מאוד פרדוקסליים, אבל יש עוד אירוע שגרם לאשל להרגיש תחיית המתים, וזוהי מלחמת ששת הימים. זה הקטע מהספר הזה הכחול שתרגמת. נכון, נכון. איך הוא נקרא? אלוהים מאמין באדם. כן. אבל יש שם גם טקסטים שהם עברית במקור, וזה טקסט שאשל כתב בעברית במקור, זאת אומרת, נשא אותו בעברית במקור. זה נאום שלו במכללת בית ברל, מיד לאחר מלחמת ששת הימים. הייתה לאשל תחושה מאוד עמוקה של נס הצלה במלחמה הזאת, והתחושה הייתה כל כך עמוקה שהיא באיזשהו מקום, כן, הייתה חרדה, אתם בטח יודעים שהייתה פה תחושה שהולכת להיות שואה שנייה, שכן, מי האחרון שיכבה את האור בנמל התעופה בן גוריון, זאת הייתה בדיחה שחורה, באמת ישראל התכוננה לאלפי, אם לא עשרות אלפי הרוגים, כן? מכירים את ההיסטוריה, וליהודי התפוצות בכלל, זה היה תחושה מאוד מאוד, הרבה מהציונות של יהודי התפוצות נולדה בימים שלפני מלחמת ששת הימים, ואצל אשל, אחרי המלחמה הייתה תחושה של ממש הצלה משואה, ובאיזשהו מקום היא ריפאה לו את משבר האמונה של השואה. תראו מה הוא כותב כאן. רותם, בבקשה. חשכת אושוויץ עדיין מרחפת על ראשנו. זיכרון השואה הוא כאב ועינוי לנצח. בתוך החשיכה, בתוך הערפל הנורא, אין לנו אלא נוגה אור אחד. פלא המדינה, שיבת ציון ובניין הארץ. כלום ייתן הקדוש ברוך הוא ויועם האור הגדול. הרבה מאיתנו הרגישו שזה יום הדין לקדוש ברוך הוא. אלוהי הרוחות לכל בשר, היקום במשפט. היקום. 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 היקום לא, במשפט. היקום. היקום. האם הקדוש ברוך הוא יצליח לצאת מהמשפט הזה? כן. אחרים אמרו שאם חס ושלום תהיה יד המדינה על התחתונה, יאבדו את עצמם לדעת. תודה. זה באמת עדות של אשל, שהנה הימים שלפני מלחמת ששת הימים, התחושה, החרדה שהולכת להיות שואה שנייה, הנה עכשיו זה יום הדין של הקדוש ברוך הוא. אם חס ושלום זה יקרה עוד פעם, כן? אם במלחמת ששת הימים צבאות ערב היו מצליחים חס ושלום לכבוש את מדינת ישראל, ועוד פעם היה פה טבח נוראי, אשל הרגיש שזה היה יום הדין של הקדוש ברוך הוא. מהמשפט הזה הוא כבר לא היה יוצא, ושוב יש כאן עדות לתחושות אובדנות, ופתאום שהוא יצא מזה, פתאום שעם ישראל ניצל, הייתה לו תחושה מאוד חזקה הפוכה. הנה, תמשיך לקרוא, זה מתוך הספר שהוא כתב באנגלית אחרי המלחמה. אמונתו. אמונתו של עמנו באלוהים לא הכזיבה
ברגע זה של ההיסטוריה. ברגע זה של ההיסטוריה, יצחק אחינו קרב, ודמו נשפך. כולנו מתנו באושוויץ, אולם אמונתנו שרדה. ידענו כי התכחשות לאלוהים תהיה המשכתה של השואה. חיינו פעם בעולם מתורבת, עשיר באמון וציפייה, ואז מתנו כולנו, ונגזר עלינו לשכון בגיהנום. כעת כולנו חיים בגיהנום. חיינו הנוכחים הם חיים שאחר המוות. עמנו לא קם לברוח מפני אלוהים. אדרבה, ברגע זה של ההיסטוריה ראינו את ראשיתה של ההתעוררות מחודשת, הופעתה של אכפתיות חדשה לתיאולוגיית אלוהים חיים. עדים אנו לתחיית מתים, ולהיות עד משמע להשתנות. להיות עד. להיות עד משמע להשתנות בעצמך. תודה. כן, זה תחושות מאוד מאוד חריפות של השל, על הקשר עם הקדוש ברוך הוא, שכולנו מתנו באושוויץ, כן? הייתה כאן עקדה שלא נעצרה, אבל אמונה אחרי אושוויץ זה אמונה של אדם שנמצא בתוך גיהנום, כן? שכבר לא מאמין בעולם, בתרבות, כבר אין לו ציפייה מבני אדם. איך עוד אפשר להאמין באדם, ואיך עוד אפשר שאלוהים יאמין באדם? אחרי השואה, איך עוד אפשר להאמין באל אכפתי לבני אדם? והנה אנחנו שמרנו אמונים לקדוש ברוך הוא, למרות הסתר הפנים הקיצוני, והנה פתאום תחיית מתים, שיבת ציון, כן, מלחמת ששת הימים כאיזו מלחמת הצלה כזאת. השל מרגיש שהוא עד לתחיית המתים, ואני חושב שהוא רומז פה לתחיית מתים לא רק של האמונה, אלא של הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, של השכינה. הנה היא חוזרת מאושוויץ לארץ ישראל. כן, אם השואה היא האירוע הקיצוני ביותר של השכינה בגלות, אז פתאום מלחמת ששת הימים היא האירוע הקיצוני ההפוך של חזרת השכינה מהגלות. כן, אלה הם התחושות של השל ב-1969. איפה הציטוט הזה? הוא מאותו ספר? לא, זה מספר שנקרא Israel and Echo of Eternity, ישראל הד הנצח. הוא תורגם לעברית בתחילת שנות ה-70, בתור ישראל הווה ונצח. יצא ב-2,000 עותקים, אני חושב, בהסתדרות הציונית. אפשר למצוא אותו רק בחנויות לספרים ישנים כרגע. אני מבין שהשל, סליחה שאני מתפרץ, השל ב-48 לא חש שום תחושה כזאת? לא. כבר היה בין 41, 2. כן, כן. זה, ב-48 התחושות שלו היו הרבה יותר אמביוולנטיות. לא במקרה הוא לא עלה ארצה, ולא במקרה הוא לא בא אפילו לבקר כאן ב-1957. הייתה לו ביקורת כלפי הציונות. זה נושא לקורס אחר, אבל מלחמת ששת הימים גרמה לו להיפוך מוחלט ביחס שלו לציונות, שינוי שהתחיל כבר קודם, כבר ב-1957, כשהוא ביקר בארץ פעם ראשונה, הוא גיבש עמדה ציונית ואפילו חשב לעלות ארצה, אבל ב-48 הוא עוד לא ראה את הציונות כהתגלות וכנס, אלא חשב שזו טעות היסטורית. זה נושא לקורס אחר בכל אופן. אז זה, אני רק אציין, לא ציינתי, אמא שלו ושלוש אחיות שלו נרצחו בשואה, וכמובן מאות אנשים שהוא הכיר באופן אישי, כן, אדם שילדות שלו בוורשה, את ימי הנאורים הוא העביר בווילנה, ואת החיים שלו כסטודנט וכמרצה צעיר בברלין, כן, הוא מאות אנשים הוא הכיר באופן אישי שנרצחו, כן, זה לא דיבור תיאורטי,
כן, יש פה באמת חוויית שואה, והוא כמובן, שכחתי לציין, הוא נעצר בעצמו על ידי הגסטאפו, והיה כמה חודשים במעצר, מן הסתם לא נעים במיוחד, בסוף 38, ורק הודות לוויזה אמריקאית שהתנועה הרפורמית השיגה עבורו, הוא הצליח להיחלץ מאירופה חודש וחצי לפני שפרצה המלחמה. הנה עוד טקסט בהקשר הזה של השואה, זה בנאום הראשון שלו בארץ ב-1957, זה גם בעברית, במקור. רותם. את זעקות אימים מבתי החניקה, זעקות שלא נשמעו דוגמתן בתולדות האדם, נורא מנשוא. אוי לו לדור שבימיו היה האדם לחרפות ולדיראון עולם. ויחד עם זה, בעולם לא נתבלט כל כך השגב העל-אנושי שבקיומנו, כי בזמננו זה גדול שברנו וגדול תפקידנו. ותפקידנו העיקרי הוא להציל את לב האדם, את הלב המגיע ללב השמיים. תודה רבה. אז הנה עוד פעם, ב-57, התחושה הקשה של השואה היא זאת שדוחפת את השל לפתח פילוסופיה של תפילה. הפוך על הפוך. דווקא המשבר הנוראי הזה בקשר שבין אלוהים לאדם, הוא זה שמגדיר את תפקידו של השל כפילוסוף. מהו תפקידנו העיקרי? להציל את לב האדם, את הלב המגיע ללב השמיים. כן, עם תפילה, עם מפגש בין לב האדם ללב השמיים, אז המשמעות של הפילוסופיה היהודית בעקבות השואה, היא לנסח פילוסופיה תפילה שתאפשר להתפלל אחרי השואה, כי זאת התשובה העמוקה ביותר לשואה. כן, המשבר העצום, תחושת הריחוק, תחושת היעדר האכפתיות, תחושת הסתר הפנים, התשובה הגדולה לשואה היא לנסות לנסח פילוסופיה תפילה שתאפשר להתפלל אחרי השואה. אז זה שוב קטע ככה מאוד חריף, ואני כאילו מציג כאן את הפילוסופיה של השל על התפילה בתוך ההקשר הביוגרפי הזה, שסובב סביב השואה, שסובב בין השואה לבין הציונות. הנה טקסט אחרון, זה הטקסט המוכר, אני חושב שיהיה חזק לקרוא אותו שוב בהקשר הזה, אבל גם בגלל שהוא, כן, הוא מופיע בתוך הספר שלנו, פרק ד'. רותם, בבקשה. באותם חודשים בברלין עברו עליי רגעים של מרה שחורה. חשתי בודד ביותר עם בעיותיי וחרדותיי. הלכתי לבדי בערבים ברחובותיה הנהדרים של ברלין. התפעלתי מהסולידיות של הארכיטקטורה שלה, מהדחף והעוצמה הכובשים של ציוויליזציה דינמית. היו שם קונצרטים, הצגות תיאטרון והרצאות של חוקרים מפורסמים על התיאוריות וההמצאות העדכניות ביותר, והרהרתי בליבי אם ללכת לראות את המחזה החדש של מקס ריינהארט, או ללכת לשמוע הרצאה על אודות תורת היחסות. לפתע פתאום הבחנתי כי השמש כבר שקעה. הערב הגיע. ממתי קוראים את שמה בערבית? שכחתי את אלוהים. שכחתי את מעמד הר סיני. שכחתי את השקיעה. היא my business, שהמשימה שלי היא לתקן עולם במלכות שדי. אז החילותי לומר את מילותיה של תפילת ערבית, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב הרבים. רגע, לא להתחיל את התפילה, סתם. כן, זה טקסט, אני חושב שוב בהקשר של השיעור היום, מאוד חזק. הוא הולך בברלין, הוא סטודנט צעיר, שבסך הכל הלך אל העולם הגדול של התרבות המערבית, ופתאום הוא מרגיש שהשמש שוקעת ונעמד לתפילה. אבל למה הוא נעמד לתפילה? לא כי הגיע זמן תפילה, לא הנקודה כאן.
כן? אלא כי הוא שכח, פתאום מרגיש שהוא שכח את הקדוש ברוך הוא, כן? איך הוא הרגיש שהוא שכח את הקדוש ברוך הוא? אולי כי פתאום הוא מרגיש שהשמש שקעה, כן? ניטשה, בטקסט המפורסם שלו, על זה שרצחנו את אלוהים, כך ניטשה אומר, מדבר על משוגע שרץ באמצע היום עם פנס וצועק, איפה אלוהים, איפה אלוהים, וכשכולם צוחקים עליו כי הם כבר לא מאמינים באלוהים, הוא אומר להם, אני אומר לכם, רצחנו אותו. למה המשוגע רץ באמצע היום עם פנס? כי ניטשה הרגיש שהאדם החדש, הנאור, הוא כמו שמש, והאמונה הייתה כמו סוג של פנס, וכבר לא צריך אותה, כן? היא אולי עזרה כשהאדם היה חלש, הביניים, אבל עכשיו הגיע עידן הנאורות, וזו שמש גדולה שלא צריך יותר פה אמונה של פנסים. אבל אשל מרגיש שהשמש שקעה, והוא מרגיש שהוא שכח את הקדוש ברוך הוא, ושיש אפלה גדולה בעולם, ולכן הוא מתפלל. כן? מתפלל כדי להחזיר את האור של הקדוש ברוך הוא. כן? כי זה לא נכון שהאדם הוא כזה יצור נעלה. כי זה לא נכון האמונה הזאת בקדמה ובנאורות, כאילו שככל שהאדם יהיה יותר משכיל, ככה הוא יהיה יותר מוסרי. ראינו שככל שהאדם משכיל יותר, הוא רק חזק יותר. מאין תבוא המוסריות? מוסריות תבוא מהתפילה. אז איך אשל יכול להתפלל? כשקורית מלחמת וייטנאם, הוא חייב להתפלל, בגלל שהוא לא יכול להתפלל. והוא חייב לפתח פילוסופיה של תפילה בעקבות השואה. אז זה מבוא קצר לספר של אשל על התפילה. רק שאני לא אשכח להגיד, יהיה לנו עכשיו כמה דקות לשאלות ולהערות אם אתם רוצים, אבל אני רק לא אשכח להגיד שאנחנו נתחיל שבוע הבא מהפרק השלישי של הספר. אני לא רוצה לקרוא את הספר כסדרו, אני לא הייתי העורך של אשל כשהספר פורסם, אבל אם הייתי העורך הייתי אומר לו, תתחיל מהפרק השלישי. אז אני ממליץ לכם, ננסה לקרוא את זה ככה בדרך אחרת, נקרא לשבוע הבא את הפרק השלישי, אבל הנה קודם כל כמה דקות של תגובות ושאלות, אם מישהו רוצה לומר, לשאול, להעיר. בבקשה. כן, ברשותך, רק על הקטע האחרון, שהצגת אותו, שמה גרם לו להתחיל להתפלל, זה לא שהגיע הזמן וכן הלאה, אלא שהוא הבין שהוא שכח את אלוהים. לא יודע, אולי הקריאה שלי יותר מדי משמע מאיש הלכה של סולובייצ'יק, אבל אני קורא את זה שמה גרם לו להבין שהוא שכח את אלוהים, זה שהוא לא הרגיש את השקיעה, שזה my business. כאילו הוא עסוק בתרבות הגרמנית על כל רבדיה, והוא שכח לשים לב שהגיעה השקיעה, ושקיעה אומרת דבר אחד, מתי קוראים את שמה בערבית. לא, אני חושב ששמת לב לנקודה נכונה, כמובן שיש שם לב פה לשקיעה, אבל אצל חסידים, שקיעה זה לא תזכורת לזמן שהגיע, אצל החסידים שקיעה זה רגע לחוש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. אוקיי, בכל זאת, הוא לא שם לב לפן היהודי העצמאי שלו, הרי מה זה my business פה? כאילו, ואז הבנתי ששכחתי את אלוהים, או מתוך האקט הטכני של תפילה, או של המודעות? לא, אצל אשל אין שום טכניות של תפילה, הוא ממש מתנגד לזה. אנחנו נראה את זה גם בספר, אבל גם כשתראה יש בהחלט, ונראה את זה בפרק הרביעי של הספר, שבתוכו הסיפור משובץ, שיש עניין גם להקפדה על משמעת עצמית, אבל אני חושב
זה לא העניין של המשמעת העצמית כשלעצמה. זה מזכיר את הבדיחה המפורסמת על זוג שיצא פעם לדייט, לבליינד דייט, וישבו ליד החוף, ואז הבחורה אומרת לבחור, תראה איזה יופי, שקיעה, הנה אפילו הכנתי את הרקע שלי לטובת העניין, ואז הבחור מסתכל בשעון ואומר לה, לא נכון, יש עוד 2 דקות. אל תצאו לבליינד דייט עם להתווכחים, זה המסר של הסיפור. כן, השקיעה היא תזכורת לתפילה, כי שקיעה היא גילוי של נוכחות של הקדוש ברוך הוא בטבע. אבל עוד נראה את זה. אצל הרב סולובייצ'יק באמת זה ככה, כן? הוא מספר באיש ההלכה, שפעם הוא יצא עם אבא שלו, ככה בין מנחה לנעילה ביום כיפור, ואמר לאבא שלו, אבא, תראה איזה יופי השקיעה, אז אבא שלו אמר לו, אל תתפעל, זה רק תזכורת שהגיע הזמן של התפילה, כן? זו גישה אחרת, ויש בליינד דייטים כאלה בין אשל והרב סולובייצ'יק. עוד מישהו רוצה לומר, להעיר? אני שואל את עצמי, דרור, לגבי העניין החינוכי. אני מסתכל על אשל כמחנך, קודם כל. הוא מביא מתוך הסיפור האישי שלו וההגות העמוקה שהוא עוסק בה, מתוך המקום הכי קשה שיכול להיות לאדם, שרואה את הגיהנום ממש מול העיניים, שכל הפאר היצירה וההוד וההדר שממנו הוא בא מהחסידות ומהמרכזים החסידיים הענקיים, שהם היו באמת פאר יצירה אדיר, שהגיעו לשיאם. הכל נעלם לו ברגע אחד, והוא רואה את החושך. ואיך הוא בעצם גם, קודם כל הוא יוצר פה איזושהי הגות, והוא מלווה אותנו ביצירה מדהימה של מה שהוא עובר עליו, וגם הוא נותן לנו כלים חינוכיים להתמודד, ויש פה ערך יהודי, גם אנחנו רואים שהוגים נוספים עוסקים בזה, והוא גם נותן את התשתית שכשאני קורא הוגים נוספים, כמו לוינס, כמו יונתן זקס, אני רואה שהם באים, שכאילו הם באים ממנו, שזה בא ממש, הם קראו אותו והם יודעים אותו וכו'. וזה נותן לנו כוחות אדירים, כי זה התיקון היהודי, זה כוחות עצומים חינוכיים. תודה. לוינס ואשל לא מזכירים אחד את השני, והם כתבו בשפות אחרות לגמרי, אבל יונתן זקס מאוד הושפע מאשל, זה ברור לכל מי שקורא את הכתבים שלו, של הרב זקס. אורית, את רצית לשאול משהו מקודם, לא? כן, תודה, אני קצת מתרגשת מהלימוד איתך. קודם כל, תודה רבה, אתה באמת מנגיש את זה בצורה מאוד מיוחדת. קודם כל רציתי להבין מה הכוונה אלוהים נסתר והאדם מתריס, זאת השאלה הראשונה. והשאלה השנייה, בדף השני, שמתחיל בלהתראות נוחות שלום שלווה. כן, אז רגע, בואי נעבור אחד אחד. אלוהים נסתר והאדם מתריס, יש שם 3 נקודות, אז צריך לראות את כל ההקשר, אבל כן, אלוהים נסתר זאת תחושה מאוד קשה אצל אשל, אבל הוא כמובן, אנחנו מדברים בשנות ה-60 בארצות הברית, מרגיש שהאדם מתריס על זה שאלוהים נסתר, בניגוד להתרסה הרווחת כל כך אצל הנוער בשנות ה-60 בארצות הברית, אשל אומר, לא, התגובה שלי לנסתרות של אלוהים היא לא התרסה, אלא דווקא הנסתרות שלו, כלומר ההיעדרות שלו בהקשר הזה, גורמת לי להתפלל. אבל צריך לראות שם את כל ההקשר, כי אני הבאתי רק קטע קצר, ההקשר של בעיית הסמים של הנוער בארצות הברית בשנות ה-60, זאת ההתרסה
אז זה קשור לתקופה הזאת, זאת אומרת, להלך הנפש של התקופה הזאת. כן, אשל מתאר שם את הצורך של הנוער בארצות הברית בשנות ה-60 בסמים, כי חסרה להם תפילה. כלומר, הם מרגישים שאין הקדוש ברוך הוא, ואין להם איך להתעלות, ואז ההליכה אל הסמים היא תוצאה של הצורך להתעלות ולהרגיש את החיים חזק, כאיזה סוג של התרסה, אבל זה שצריך לראות שם את כל ההקשר. זה מעניין, כי אני חיברתי את זה דווקא לתקופה של השואה, וכשהאדם מטריף בעצם זה הגרמנים, ובמקום להשתמש בסמים, הם הרגו בני אדם, זאת אומרת, זה התמכרות למשהו אחר, אבל אוקיי, לא חשוב. עכשיו, בדף השני, בקטע הראשון, להתראות נוחות שלום שלווה, אני רק רוצה להבין, לפעמים אנחנו מוכרחים להעמיד בו כנגד רצונו. אז על מי הוא מדבר? על הכאב של אלוהים? כן, על הקדוש ברוך הוא. כאילו הקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה שיאמינו בו יותר. כאילו הקדוש ברוך הוא כבר נשבר לו מהקשר איתנו. אז כנגד רצונו של הקדוש ברוך הוא? כן, כן, כן. וואו, קשה. אוקיי. כן. טוב, תודה רבה. עוד הערות, תובנות, יש לנו עוד 4 דקות, אז אם מישהו רוצה. אריק, בבקשה. פה זה לא חול, אתה פשוט מתפרץ. אז הפרק על כוונה וקבע, פרק שלישי אתה אמרת? כן, כן, כן. אתם כמובן, מי שרוצה יכול לקרוא את זה באנגלית, אם זה במקור, זה אולי יותר נכון אפילו. ומה השם של הספר בעברית? בעברית זה נקרא התפילה. התפילה, אוקיי. זה יצא בידיעות אחרונות, אבל אתה כמובן קראת את זה כבר באנגלית, אני מניח. Man's Quest for God. כן, יש לי, כן. אוי, לא, עכשיו אתה תתחיל לבדוק את התרגום שלי, אני לא אצא מזה. זה תרגום שעשיתי אחרי שנולדו לי תאומים. ואני כבר מתחיל עם התירוצים, אתה רואה? כן, למה הם אשמים? תגיד לי. אני אגיד לך למה, הם לא נתנו לי לישון בלילה. אתה מרדים אחד, השני מתעורר, וזה היה פשוט לילות לבנים שלמים. ובהתחלה ניסיתי להיאבק בהם, והייתי מאוד עצבני ומתוח. עד שאמרתי, רגע, אם אני מימיה להער פה איזה 2-3 כל לילה, נתרגם תוך כדי. אז יד אחת על העגלה, יד שנייה על המקלדת, ככה הספר הזה תורגם, אני מקווה שהוא ימצא חן בעיניכם לאור הנסיבות. כן. הערה אחרונה, שאלה אחרונה, מישהו רוצה רגע, אז אתה אומר, דרור, שהספר שיצא לאור הוא רק פרק ראשון מתוך 3 פרקים של התפילה? לא, את זה אמרתי על קוצק. הספר שיצא לתפילה הוא כל הספר. כן. על קוצק זה רק החלק הראשון מתוך 2, אבל החלק השני, אני ממש בשורות האחרונות של העבודה עליו. אני מקווה שתוך חודש זה כבר יצא להגעה, וזה חשוב עם הקורונה אי אפשר לדעת. אבל אני מקווה שתוך חצי שנה הוא יצא לו. טוב, אז תודה רבה לכולם, ונתראה בשבוע הבא. מי שמעוניין שיקרא לקראת השבוע הבא את הפרק השלישי. לא, אבל אתה שולח לנו. לא, אני לא יכול להפיץ את כל הספר בתפוצה כזאת. הזכויות הן של ההוצאה. לא, רק את העמודים, כמו ששלחת עכשיו. איזה עמודים זה? רק להגיד איזה עמודים זה בספר, זה פשוט הפרק השלישי. אבל אנחנו הולכים לקרוא את כל הספר, אז אני לא יכול... אוקיי. אין לי את הזכויות, אני לא יכול להפיץ את זה. לקנות את הספר, חברים. לא חייבים להכין את זה לשיעור. זה רק מי שרוצה. אוקיי, תודה רבה. דרור, אתה רוצה לתת להם, אתה יודע איפה מוכרים את זה? יש את זה באתרי האינטרנט. באתרי האינטרנט, אוקיי. פשוט לכתוב אשל התפילה, אני חושב שבאתר של ידיעות אחרונות, בחודש האחרון ראיתי שהם מכרו את זה ב-30 שקל או 35, ויש מן הסתם דמי משלוח, אבל תסתכלו שם. אוקיי, תודה רבה, תהיה בריא. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.
ותודה רותם על ההקראה. תודה רבה. איזה בן אדם. הרבה בריאות. תודה.